אז התכנסנו כאן היום לכבודה של השבת. ראיתי שיש לאלוהים סוד שבזכותו אתם לא נעלמים. אמר מלך כוזר לחבר בספרו של רבי יהודה הלוי. השבתות והמועדים הם הסוד הגדול שלכם. לולא הם לא היה אחד מכם לובש בגד נקי, לולא הם לא הייתם מתכנסים למקום אחד לקריאה בתורה, ולולא הם לא הייתם מתענגים יום אחד בכל ימי חייכם. אבל בזכות השבת והחגים, עוברת עליכם שישית מימי חייכם במנוחה שאין מלכים ושרים יכולים לזכות לה. התכנסנו כאן היום כדי להתחייב, לעשות הכל למען אופייה ועתידה של השבת במדינת ישראל. במשך אלפי שנים ובמשך מאות דורות שמרו אבותינו ואמותינו על השבת, ועכשיו הגיע התור שלנו. קיבלנו מורשת מפוארת לידינו ואנחנו נשמור עליה. לא נאכזב את הדורות הקודמים. נתחיל במילה על הסטטוס קוו. מאז שהוצב, הפך הסטטוס קוו למטבע לשון פוליטי וציבורי עובר לסוחר. יותר משהוא מבטא איזון מסוים בין הדת והמדינה, הוא משמש פיקציה ציבורית שימושית, שמאפשרים לשותפים קואליציוניים ברמה הארצית והמקומית לחיות בשלום מתוך הסכמה לא לשנות את הסטטוס קוו, תוך עצימת עין לכך שהוא הולך ונשחק. ב-70 השנים שחלפו חלו שינויים מרחיקי לכת בכל אחד מהנושאים שהוסדרו בסטטוס קוו המקורי. בתהליך מתמשך נפרצו ההסדרים השונים והסטטוס קוו המקורי נשחק עד ללא הכר. הגורמים המרכזיים שהביאו לשחיקת הסטטוס קוו היו פסיקות של בית המשפט העליון, ובשלושת העשורים האחרונים גם שינויים מלמטה. קרי, נכונות הולכת ופוחתת של אזרחים לציית לחוקים הנוגעים ליהדותם ולהסדרת הדת במרחב הציבורי. כיום שורר מצב כאוטי כמעט בכל הנושאים הקשורים ליחסי דת ומדינה. במקום הסדרה מוסכמת ונאכפת, המבטאת הסכמות חברתיות הדדיות באשר לאופייה היהודי של המדינה, שורר ג'ונגל משפטי, אכיפתי ופרקטי. הכאוס הזה הוא המצע שעל גביו הולכת ומתעצמת מלחמת הדת על זהותה של המדינה. באין הסדרים ברורים ובהדרן של הסכמות חברתיות פוליטיות בנושאים הנמצאים בליבת זהותה היהודית של המדינה, כל צד מפעיל כוח, ואז עוד יותר כוח, כדי להשפיע על המציאות. הביטוי הכאוב ביותר לסכנה שבמאבק המתמשך הזה, לערכים החשובים ביותר לזהותה היהודית של המדינה, הוא סוגיית השבת. לכבודה התכנסנו כאן היום. ימי מלחמת השבת כימיה של מדינת ישראל. טרם קום המדינה ומאז קמה, מתנהל מאבק על אופייה של שמירת השבת. המאבק מתנהל במישור הנורמטיבי, על הסדרת שמירת השבת בחוק, ובשטח על שמירת השבת. מבחינה חוקית, שמירת השבת נשענת על קרעי התרנגולת של חקיקה מוניציפלית, שברבות השנים קורסמה על ידי בגץ. ניסיונות לחוקק חוק שבת שיחייב שמירת שבת בפרסיה בישראל נכשלו. גם בשטח המלחמה על מנוחת השבת נכשלה. מלחמת השבת הראשונה בירושלים התרחשה כחודש לאחר הקמת המדינה. מאז התחוללו ברחבי המדינה עשרות מלחמות שבת. חלקן אולי צלחו באופן נקודתי, אבל בפרספקטיבה היסטורית הן כישלון מוחלט. במבחן התוצאה, בערים ובעיקר מחוץ עליהן, השבת במדינת ישראל הופכת ליום רגיל. הפרסיה של מדינת ישראל זרועה חנויות, קניוני ענק ופעילויות מסחריות רבות אחרות, לצד מוקדי תרבות ובילוי שפועלים כעניין שבשגרה. השריד האחרון של שמירת השבת, איסור על נסיעת תחבורה ציבורית, גם הוא מאותגר בשנים האחרונות על ידי שירותי תחבורה אלטרנטיביים. סקרים מתמשכים מראים כי אם נמשיך וניתן לכוחות השוק לעצב את אופייה של השבת, תוך זמן מה גם מוסכים, רופאים ונותני שירותים אחרים יעבדו בשבת. המצב הזה הוא החמצה גדולה. השבת, בשורתו של עם ישראל לעולם, הולכת ונעלמת דווקא במדינת ישראל. הערך של שבת כיום שבו יש לשבות משטף החיים ולהתנתק ליום אחד, שמשותף לרוב היהודים, הפך גם הוא סלע מחלוקת שנתחן עד דק בין כוחות פוליטיים. אסור לוותר על השבת ולומר נואש. שדה פעולה חשוב זה צריך להיות במישור הערכי. צריך להחזיר את השבת לעם ישראל ולמדינת ישראל. לכונן אותה כערך לאומי מוסכם, שיחזיר אותה להיות רלוונטית לכלל אזרחי מדינת ישראל. שיח ציבורי על השבת, שאינו עוסק באחרון קווי האוטובוס, אלא בפניה הערכיות, יכול להפוך אותה לקונסנזוס, לערך יהודי מאחד.
אחרי שבמשך 2000 שנה שמרה השבת כמאמר אחד העם על ישראל, באה העת שכולנו, שומרי שבת כהלכתה, כאחרים במדינת ישראל, יכירו בערכה הלאומי של השבת, ובדרכם ישמרו אותה ויהפכו אותה לערך לאומי שיש לו משמעות עבורם. השבת היא סוגיה חשובה מאוד, אבל אחת, במארג היחסים בין דת ומדינה. גם בסוגיות אחרות יש צורך דחוף בהסדרה. גם בסוגיות הללו ההסדרה צריכה להיות באמצעות דיון ערכי, בין כל מי שזהותה היהודית של המדינה חשוב לו. זהותה היהודית של המדינה לא תוכרע במלחמה. היא לא תוכרע בהפעלת כוח. היא לא תוכרע בכפייה. אם לא נגיע להסכמות רחבות בכלל הסוגיות, הכוללות ויתורים מכל הצדדים, גם חקיקה לא תועיל. אי אפשר לכפות על אנשים לפעול בניגוד לאמונותיהם ברגעים האישיים ביותר בחייהם. אי אפשר לכפות על אנשים זהות. לכן, דרך הפעולה שאני בוחר בה היא לקיים שיח ערכי ומשמעותי עם כל מי שמוכן לכך, ואחר כך, ככל האפשר, בהסכמה, לעצב את המציאות מחדש. זכור ושמור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אנחנו שרים סביב שולחן השבת. מכון השבת, שאת הקמתו אנחנו מציינים היום, הוא לבנה בבניין הזה. אני מנצל את ההזדמנות כדי לברך את עמותת שערים, שבת אנפלאג, על היוזמה להקמת המכון הלאומי לשבת, חברה וכלכלה, שיפעל לחבר מחדש את עם ישראל לשבת ויתרום לחיזוק העם היהודי והלכידות החברתית. הנחיתי את המנכ״ל, משרדי, לקדם שיתוף פעולה עם עמותת שערים בנושא השבת, כולל הקצאת משאבים לשם כך. המכון, בהובלתה של דוקטור רות קבסה אברמסון, לקח על עצמו את המשימה של חיזוק הזכור, התוכן החיובי והערכי לשבת הישראלית, ועיצוב המרחב הערכי של השבת באמצעות יצירה ועשייה שסובבים כולם סביב השבת. גם המשימה האחרת של חיזוק השמור היא משימה לאומית מהמעלה הראשונה, וגם אותה חובה על כל מי שהשבת יקרה לו לקדם, ולעשות זאת כאמור בהסכמה לאומית רחבה. החזון גדול והמציאות הישראלית עקשנית. אבל אין לי, אין לנו, החפצים בזהותה היהודית של המדינה, את האפשרות לוותר. מימוש חלום הדורות במדינה היהודית שהקמנו, מחייב אותנו להמשיך ולפעול, לדבר ולעצב יחד את דרך המימוש של החלום הזה. וממש לפני סיום, אני רוצה לברך את הסנאטור ג'ו ליברמן על הוצאת ספרו, שהוא כפי שהסנאטור מכנה אותו, שיר אהבה לשבת. שפותח את דלתותיה של שבת קודש בפני המעוניינים להתענג בה. אני מחכה מאוד לקרוא את הספר. תודה רבה לכולכם. אני מתנצל שאני צריך לעזוב, אני צריך לטוס לאיחוד האמירויות לדובאי, לחזק את הסכמי אברהם. אז לעוד 5 ימים, 6 ימים, שבת שלום לכולם. להתראות.